אחרי שנים של דעיכה, ריקוד הדחייה הבדואי חוזר לחיים. מדובר בשורת גברים שרוקדת למילותיו של משורר שמאלתר את הטקסטים תוך כדי ריקוד, וזה עשוי להימשך שעות ארוכות. מי שהחזירו אותו למרכז הבמה הם דווקא צעירים שמבקשים כעת להחיות גם באמצעותו את המורשת הבדואית. אחמד אבו סוויס הצטרף. זה הרבה יותר מכמה תנועות וצלילים מונוטונים. הדחייה היא תרבות. דחייה ריקוד בדואי מסורתי שהיא בת 2,000 שנים, ואנחנו שדרגנו אותה קצת. שדרגנו את זה, הכנסנו כלים מוסיקליים, ואנשים שיש להם כישרונות מצאו במה ויוצאו את הכישרונות שלהם. هذا في الأساس تراثنا وكل شعب بحافظ على التراث تبعه. احنا اليوم لازم نحافظ على التراث تبعنا، لأن لو إذا احنا ما حافظنا ما في حد واحد يجينا من بلد ثاني ويحافظ عليه. احنا البدو واحنا لازم نحافظ عليه. אחרי 4 שנים של דעיכה, הריקוד הזה שב ותופס מקום באירועים חגיגיים. כמו שבחתונות מזמינים די-ג'יי, אתה צריך משהו שמדבר אליך. עכשיו הדחייה מדברת לאנשים. בדחייה משתתף הילד, הזקן, הצעירים, המבוגרים והקטנים. זה משהו שמדבר אליהם, וזה גם נתפס מסורתית טוב. אתה יכול להביא אותו לבית שלך. אתה יודע, הבדואים אנשים שמרנים מאוד. אתה צריך משהו מתאים, תואם. אז הדחייה בדיוק סגרה מעגל. אין חתונה היום בלי דחייה. אם אין לך דחייה, אז כולם אוכלים את ארוחת הערב וקמים. 10 דקות אחרי ארוחת הרויה, אין כבר אף אחד באוהל. אם יש דחייה, אז תופסים אותם עד 1-2 בלילה. ריקוד הדחייה התחיל את דרכו לפני מאות שנים בערב הסעודית. הוא נחשב למוזיקה שמאפיינת את הבדואים, והיה נפוץ עד לשנות ה-70. בעשור האחרון המוזיקה הזו חובה דחייה מחודשת. המנטליות שלנו לא מאפשרת לזמרים, אין לנו זמרים, ואנחנו לא יכולים להביא זמרים מבחוץ, ואנחנו חזרנו למורשת שלנו, והמורשת הזה דחייה, אבל היא חזרה עם המוזיקה. והיום בגדה ובעזה ובירדן אני שומע אותה. זה עבר את הגבולות מהנגב, יצא לצפון, אפילו אתה יודע מה, אני אוסיף לך, גם בעזה עכשיו הקימו להקות דומות, חיקוי 1 ל-1, אותו שמות. למה? תראה, המסורת הבדואית מבוקשת. אתה תגיד כן, יש כאלה שיסכימו, לא יסכימו, אבל הסגנון הבדואי מאוד מבוקש. מה שמאפיין את הריקוד המוזיקלי הזה הוא שהסולן מאלתר את הטקסטים תוך כדי שירה, הוא משתמש במילים שלעיתים אפילו חלק מהבדואים לא מצליחים להבין. כי זה בדואי. הם מדברים בדואי של פעם, לא שלנו היום, אנחנו לא מדברים בדואי כמו שצריך. אז מי שלא בדואי לא מבין? לא, יבין, אבל לא יבין כמו בדואי. כמו בדואי האמיתי. זה שליפה מהבטן, זה כישרון, זה אנשים חדים, יש לך אחד. וזה גם מביא על חוכמת הבדואי, שיש להם כישרונות לא מנוצלים. עכשיו הדחייה הוציאה את הכישרונות האלה לאנשים, ואנשים, תשמע, אנשים הם לא מטומטמים. הם רואים שזה, אתה מוציא מהבטן ואתה מוציא דברים טובים. ולמרות שהמוזיקה הזו נחשבת למאוד פופולרית בדרום ונשמעת כמעט בכל מקום, יש מי שיש לו דעה אחרת עליה. אין בזה שום דבר, הוא מחזיק משפט או משפט וחצי מוזיקאי. משפט מוזיקה זה 4 קווים למי שמבין במוזיקה, וסך הכל זה חוזר על עצמו, יכול לקחת שעה, חצי שעה, שעה וחצי, ולמנגן מאוד משעמם. היום מפעילים את האורגן וזה אלקטרוני ואין בזה شو نشامة موسيقالية. ما في شيء يعني اللي يستاهل الناس تقول عنا كلام مش محل او احنا نقول عن الناس كلام مش محل. هي الحان بسيطة واشياء بنسويها رمزية، مش فنانين نقول احنا فنانين كبار يعني اسامي كبيرة. احنا بسطاء بدو وفن بسيط، اللحن بسيط. ברגע שתהיה מודעות, תאמין לי, זה לא יהיה להם מקום פה. לא שאני נגדם, אבל לפי דעתי זה הורס אוזניים. כל איש מוזיקה, זכותו להיות קנאי על האוזניים של האחרים. מוזיקה צריכה להיות מעוברת בצורה נכונה. כשאתה אומר מוזיקה, אתה לא רק מחזיק לי פח ובום בום בום. על טעם ועל ריח אין להתווכח. צריך רק לזכור שהמוזיקה בסך הכל נועדה כדי לעשות שמח.